שומעים? אני מודה לאנסמבל הפיוט על השיחה המוזיקלית המרהיבה הזאת, שיש לי תפאורה וניבוי מצוין להרצאתו של פרופסור מיכאל אביטבול, שיש לי הכבוד והעונג להציג אותו. פרופסור מיכאל אביטבול הוא מגדולי חוקרי המגרב בדורנו, שני הדורות האחרונים, לא רק תולדות היהודים בצפון אפריקה, אלא המגרב בכללותו. על כך יעידו עשרות מאמריו וספריו הרבים שהוא פרסם במהלך עשרות השנים האחרונות. רק בעשור האחרון, או בעשור וחצי, הייתה לו תנופה מחקרית אדירה. הוא פרסם שורה של מחקרים גם על יהודי צפון אפריקה וגם על המגרב בכללותו. זה הזכיר רק את הבולטים שבהם, ולצורך העניין אני הסתפקתי בזה רק במעטים שנמצאים על הספרייה שלי בבית. עוד ראשית עבודתו במחקר כתב מישל אביטבול על תוג'אר סולטן עילית כלכלית יהודית במרוקו, אחר כך בא הספר הגדול של היהודי צפון אפריקה מלחמת העולם השנייה, אבל חשובים מאוד הספרים שנכתבו בעשור האחרון, כגון היסטוריה דו מרוק, היסטוריה כללית של מרוקו, שמישל סיפר לי שעתיד להתרגם בקרוב לערבית, הוא כבר הולך ומתרגם, ספר שהוא כתב אחריו שמי אהב או ונקי אפסק, יהודים וערבים במאה ה-20, לז'ויב דפריק גנו סו וישי, תחת שלטון וישי, וספר חשוב שהוא כתב לפני כעשור, הוא פסק מבסקור, ז'ויב אהב ודפי, סטיאם סקל, העבר של מחלוקת, או של פינגים, שהולכים כדעות יהודים וערבים, תולדות יהודי יחסי יהודים וערבים מהמאה השביעית ועד ימינו, והספר האחרון של מישל שראיתי בביקורי האחרון בצרפת הוא ספר אב קרס של היסטוריה כללית של תולדות היהודים בכלל, לא דווקא מראשיתם, מראשית ההיסטוריה ועד ימינו, זאת תנופה מחקרית גדולה, לא רק בתחום הפרסום מישל הביא חותם גדול, אלא גם בהעמדת דורות של תלמידים, רבים מן התלמידים, רבים מן החוקרים בתחום הזה הם תלמידיו ותלמידי תלמידיו, וכפי שכבר אמרתי, הוא ממובילי המחקר בתחום הזה. לפני שאני מעביר לו את רשות הדיבור כדי לתת את הרצאתו על הנושא יחסים בין יהודים, מוסלמים ואירופאים בצפון אפריקה בתקופה הקולוניאלית, אני אזכיר כאן את מה ששכחתי להזכיר קודם, שמכבד אותנו בנוכחותו כאן מנכ"ל יד בן צבי, ידידי יעקב יניב. על זה ששכחתי להזכיר, אני יכול לגמול בערבית שאנחנו ככה מדברים בינינו כשאנחנו נפגשים, תנסה כלמות, שהמוות ישכח אותך. של הכינוס, הנושא של הבנייה החופשית, זה נושא אזוטרי, אבל תרשו לי לומר שהעיסוק שלי בנושא הזה הוא חלק מעיסוק מאוד רחב ביחסים בין יהודים לבין מוסלמים בארצות האסלאם בכלל ולאו דווקא בצפון אפריקה. וכולנו יודעים ואין ויכוח על כך שהיחסים בין היהודים לבין שכניהם התערערו תחת השלטון הקולוניאלי. אשר לצד השינויים המשמעותיים ביותר בין שהביאים ליהודים ולחלקים אחדים של החברה הכללית הצפון אפריקאית, השלטון הקולוניאלי גרם לניתוקם הפוליטי והתרבותי של היהודים מסביבתם המוסלמית, בתוכה הם חיו מאות בשנים. נתק שהכשיר את הקרקע עם חילופי העיתים לאחר מלחמת העולם השנייה והקמת מדינת ישראל, לתחילת תהליך ההתחסלות העצמית של הקהילות היהודיות בד בבד עם סיום העידן הקולוניאלי. כמובן, הבדלים ניכרים התקיימו בין שלוש הקהילות הצפון אפריקאיות, בין היהודים באלג'יריה, שהייתה מושבה, בה זכו היהודים לאמנציפציה מלאה ולאזרחות צרפתית, החל מ-1870,
לבין יהודי שני הפרוטקטורטים של טוניסיה ומרוקו, ובין אלה בינם לבין עצמם. צרפת אפשרה למשל אזרוח סלקטיבי של היהודים בטוניסיה, אך סירבה בעקשנות לעשות כן במרוקו. יחד עם זאת, עצם קיומו של המשטר הקולוניאלי הפר לחלוטין את שיווי המשקל שהתקיים במשך שנים בין אוכלוסי המגרב, ערבים, ברברים, יהודים, אירופאים ותיקים ואירופאים חדשים, וגם אם מצבו הריאלי של היהודי לא תמיד שפר עליו, הוא אפילו הורע במקומות מסוימים, הרי הוא נתפס כעת על ידי שכניו המוסלמים כמי ששאב בכל מאודו להתקרב לכובש הזר. לשפתו ותרבותו, ובדברי היסטוריון מרוקאי בן זמננו, יהודי המגרב החליטו להמיר את הדימה של האסלאם בדימה של אירופה. והראיות לכך רבות ומגוונות. וכן שנים רבות לפני תחילת הכיבוש הקולוניאלי, הדבר אמור במיוחד לגבי טוניסיה ומרוקו ולא לגבי אלג'יריה, שנכבשה במפתיע ואפילו באקראי על ידי צרפת, ארצות המערב אירופה השליחו את יעבם על יעבותה ליהודים, שהפכו בידיהם לגורם מסייע או אפילו לקרשה לקידום האינטרסים הפוליטיים, הכלכליים והתרבותיים שלהם, אם על ידי שותפויות עסקיות רבות ומגוונות, או באמצעות ארגוני חינוך, צדקה ודת, יהודיים או נוצריים, מחברת כל ישראל חברים, או באמצעות, או אגודת אחים הבריטית ועזרה הגרמנית, עד לאבות הלבנים של הקרדינל הראשי והמיסיון הפרוטסטנטי של המומר גינזבורג להפצת הנצרות בקרב היהודים, שפעל בעיקר במוגדו עיסאווי. תקופה די ארוכה של עשרות שנים של חיכוכים וחידושים שנמשכה ב-1881 בתוניסיה ועד 1912 במרוקו, תקופת עתירת אירועים שלוותה בהגירות פנים והגירות חוץ בלתי פוסקות, בפתיחת בנקים ומפעלים מודרניים ראשוניים בבעלות או בשותפות יהודים, בחנוכת בתי ספר מודרניים מטעם קיה ומוסדות אחרים, בהוצאתם לאור של עיתונים יהודים או כלליים בערבית יהודית או בשפות אירופאיות, בהופעת ניצני ההשכלה העברית והאגודות הציוניות הראשונות, שלא לדבר על בואם של חברות מדעיות כמו הסוסייטה ג'אוגרפית דו מרוק והסוסייטה ביולוגיקה דה מדריד, שהעסיקו יהודים אחדים או עמדו בקשר עם דמויות יוצאות דופן בנוף היהודי המגרבי, כמו הבלשן מרדכי נג'אר, איש טוניס מתחילת המאה ה-19, שחיבר את הלקסיקון הצרפתי הברברי הראשון, ואשר זכה לביוגרפיה מקיפה ומרתקת של חברתנו לוסיאן דרנסי, הרב הנוסע מרדכי אביסרור מאקה שהגיע עתיד מוקדום, ושלח משם מאמרים מאוד מעניינים על הצמחייה וגם על האוכלוסייה המקומית בקדמת השעה הבאה, שלא לדבר על האלכימאי, כמו אומרים על האלכימאי, כן, מחלוף אמסלם, יליד פרס, שזכה למחקר מרתק של פול פנטון. תקופה תוססת בכל המובנים של המילה, אשר לטוב ולרע נקטעה באיבה, כמו תהליכים פנימיים אחרים בתולדות המגרב, על ידי הכיבוש הקולוניאלי. בין התופעות החדשות הרבות של השנים הללו, הייתי רוצה להתחקות אחרי נושא מסוים, כן, הבונים החופשיים, עליהם שמענו כבר אחרי הצהריים, המופיעים לראשונה בצפון אפריקה בסוף המאה ה-18, ועליהם הייתי רוצה מכאן להקדיש את עיקר דבריי, ולו מהסיבה הפשוטה שעד לצמיחת המפלגות המודרניות, הבנייה החופשית על לשכותיה הרבות הייתה הגוף החילוני והבין דתי היחיד שכינס תחת קורת גג אחת יהודים, מוסלמים ונוצרים, ובתוך כך
היחיד היה שמסוגל לגרום להחלשת המתחים שנוצרו על רקע העימות עם אירופה. כך בתיאוריה. במציאות, כפי שנראה להלן, אפילו הבונים החופשיים לא יכלו לדיאלקטיקה הקולוניאלית, והם עצמם נפלו קורבן להפרדה הכמעט מוחלטת, לסגרגציה אתנית דתית שאפיינה את החברה הקולוניאלית הצרפתית. עוד הערה מקדימה, להוציא את ספרו ב-50 השנה של פרופסור יעקב כץ, זיכרונו לברכה, נכתבו מעט מאוד חיבורים רציניים על היחסים בין הבונים החופשיים לבין היהודים, הן בהקשר האירופי כללי, להוציא כמובן את פרסומי הסדנה שסודא שניהם בסוף המאה ה-19 ואילך, והן בהקשר הים תיכוני, אם כי ידוע למשל התפקיד החשוב שמילאו הבונים החופשיים באיראן, מצרים, לבנון ובאימפריה העות'מאנית בתקופת הסולטנים עבד אל-עזיז ומורד החמישי, שכנראה היו בונים בעצמם, ותחת הווזירים מוסטפא ראשית פשא ומצחק פשא, שכן היו ווזירים בביטחון כאמור, או ארכיפלם של עמיתיהם ממקדוניה בעלייתו לשלטון של אטאטורק. פעילות זו הייתה לצנינים בעיני החוגים המסורתיים של האימפריה העות'מאנית, אם כי לא באותה מידה של עוינות כמו בעולם הנוצרי, בקרב הכנסייה הקתולית במיוחד, אשר עוד באמצע מה-18 הרחימה אותם. עם השנים, כידוע, ועוד לפני פרסום הפרוטוקולים של זקני ציון ב-1904, הפך הקשר בין היהודים לבין הבונים החופשיים למטבע לשון שגורה בפי החוגים האנטישמיים האירופיים, כפי שהם היום אגב בקרב החוגים שבקרב פעילי התנועה האסלאמית, אם כי בהרבה ארצות בגרמניה של המאה ה-19 בין היתר, לא גילו הבונים החופשיים חיבה יתרה כלפי היהודים, ואף סגרו בפניהם במשך תקופה ארוכה את תשקותיהם ומקדשיהם, מה שלא מנע, כידוע, את דיכויים על ידי הנאצים ובעלי בריתם, ובכלל זה משטר וישי הצרפתי שהוציאם לחוץ לחוק, כן, והחרים את הארכיונים של שני מסדריהם הגדולים, הגרנד אוריון דה פרנס, המזרח הגדול של צרפת, והגרנד לוז' דה פרנס, הלשכה הגדולה של צרפת. בתום המלחמה הועבר הארכיון של הגרנד אוריון, שהוא החשוב מבין השניים, לספרייה הלאומית מפריז, שם הוא עמד במשך שנים רבות, וממנו דליתי את החומר, את עיקר החומר, עליו אני מבסס את הרצאתי בשבילכם. כמובן לא לאנשים כמוכם, כן, אני צריך להסביר מי הם הבונים החופשיים, אתם יודעים. מהם המטרות של הבונים החופשיים? אציין רק שאם נתעלם מהמעטה המיתי שהם אוהבים לעטוף בו את ארגונם, שיסודותיו, כך הם טוענים, כן, מובילים עד לאדם הראשון, או לפחות עד לשלמה המלך, מקובל לראות בבונים החופשיים גלבול מאוחר של גילדות בוני הכנסיות והכתדרות מימי הביניים, שחבריהם נהנו ממעמד מיוחד במסגרת בתוך המערכת הפיאודלית. ואשר בתוך שכאלה פיתחו בינם לבין עצמם מערך שלם של סמלים, טקסים וסימני היכר מיוחדים. עם ירידת חשיבותם של הגילדות במאה ה-16, הצטרפו לצד הבונים המעשיים, כפי שנקראו, בעלי מקצועות אחרים, אלה נקראים בשם הכולל בונים ספקולטיביים, הם אימצו את מערכת הטקסים של הראשונים, יחד עם שיטת הקואופטציה כדרך היחידה לגיוס חברים חדשים. אך עם הזמן, הפך ארגון הבונים החופשיים בהדרגה לארגון חשיבה חברתית, ששאף לתיקון החברה ודגל באחווה בין בני אדם ללא הבדל אמונה. היעד הסופי הינו הקמת, אני מצטט, המקדש הגדול של האנושות, והשראתו ובהנחייתו של, אני עוד מצטט, הארכיטקט הגדול של היקום, שזוהה עם האל של הדתות המונותאיסטיות.
אם כי הלשכות השונות לא חייבו את חבריהם לאמץ את הדת השלטת, לא היה מקום אצלם לאתאיסטים, ולהוציא את הגרנד אוריון דה פרנס, כן, ניתן לומר שהבונים החופשיים דגלו בסך הכל בתפיסות דאיסטיות ולא אפיקורסיות, תפיסות שהיו מאוד מקובלות, כן, בחוגים שונים בקרב האינטלקטואלים של אירופה במאה ה-18. ואכן ההיסטוריה של הבונים החופשיים במתכונתה המודרנית מתחילה ב-1717 בלונדון, עם ייחודן של ארבע לשכות קיימות ללשכה הגדולה של לונדון. בראשות הדוכס ממונטגיו וכמה הוגנוטים צרפתים גדולים, הם הטילו על אחד מחבריהם בשם אנדרסון לנסח חוקה לארגון שחייבה את המצטרפים להאמין באלוהים, לקיים את הדת, לגלות סולידריות מוחלטת כלפי יתר החברים ולכבד את השלטון ולא להפיץ את סודות הארגון. מכלול מסואב כאמור של טקסים סודיים ואירועים חברתיים, קדושים, בסמלים, בחלקם נוצריים מובהקים ובחלקם במקורות שונים, ביניהם כאלה המתיימרים להיות בעלי זיקה ישירה לעבודת המקדש בתקופת בית ראשון. אין איפה צורך להיות נוצרי בכדי להתקבל לבונים החופשיים, מה שאפשר עוד ב-1732 את קבלתו של המועמד היהודי הראשון באנגליה, בנוסף לתשלום דמי כניסה משמעותיים, היה עליו להיות אדם מהגון המסתיין בעבודה ועבודתו והדואג לטובת הכלל ולקירוב לבבות בין בני אדם. ראשית אך כך הצטיירה אם כן הבנייה החופשית כגוף אליטיסטי וסלקטיבי ביותר, שהצליח לגייס לשירותיו דמויות ציבוריות בולטות מקרב אנשי השלטון, האומנות, מוצר, היה בונה חופשי ידוע, והרוח, גוף המורכב מלשכות וסדנאות שונות המעוגלות במסדרים, שהם עצמם מחוברים לרשת ענפה של לשכות מפוזרות ברחבי העולם, שחבריהם מחויבים לתמוך האחד בשני בכל מקום אליו הם נקראים, וכל מה שהם מציגים בפני עמיתיהם תעודות וסימנים אחרים המעידים על חברותם ובארגון, תהא אשר תהא. בשנות ה-30 וה-50 של המאה ה-18 החל הארגון להתפשט מחוץ לאנגליה, בעיקר להולנד, צרפת, איטליה וגרמניה, וכפי שפרופסור קאט ציין בזמנו, בצדק, זמן הגעתם של הבונים החופשיים לאירופה הקביל פחות או יותר לראשית יציאתם של יהודי מערב אירופה מהגטו ותחילת התקדמותם לקראת האמנציפציה ושוויון זכויות. לפיכך, הראשונים מבין היהודים שגילו עניין בבנייה החופשית היו צעירים ספרדים, משכילים ובעלי אמצעים שהתרחקו מהדת והאמינו במושגים החדשים של קדמה, שוויון, סובלנות ואחווה. יהודים מתקדמים כאלה, או היו רבים, כן, לא רק באמסטרדם, באמבור, בליבורנו, בפריס וגם בבורדו. החידה פגש אותם בעת ביקורו במערב אירופה ב-1777, הוא פגש אנשים כמו אברהם גרביס, אל הספנות מבורדו, שלא האמין בתורה שבעל פה ולא אכל כשר ודתו, את מרדכי תמה ואת שלמה לופס, שלא האמין בכלום, שלא לדבר על יצחק פינטו, הכלכלן והפילוסוף מאמסטרדם, שהדבר היחיד שהפריע לו בביקורת הארצית של וולטר נגד היהודים, הייתה העובדה שוולטר הכניס בתוך שד אחד אשכנזים ספרדים, כן, עם ספרדים נשואי פנים. הבונים החופשיים הצרפתיים היו אז בשיא פריחתם, וכפי שהוכח מזמן, הם תרמו רבות, כן, להחדרת הרעיונות של מהפכת 89 אמונה להיות מאוחר יותר אמונה עליהם. לפי הדעה הרווחת, הבנייה החופשית חדרה לארצות האסלאם יחד עם בואם של חיילי בונפרט למצרים ב-1798.
אולם סימנים רבים מעידים על כך שהיא הייתה מוכרת ליהודים ולמוסלמים כאחד עוד קודם לכן. החידה למשל, אשר ביקר בתוניס ב-1774, נודע לו על מטרתם בתוניס בעיר של בונים חופשיים שבאו מליבון. מה שהפנה נראה כמאוד סביר, בהתחשב בעובדה שלמעשה הבונים החופשיים הופיעו בפירנצה, לוקה וליבונו כבר ב-1733, ושהם נהנו מחסותו של פנקס טוסקנה. כך מתאר החידה בספר מעגל. לילה אחד אחרי חצות, כשלחתי לניתר והיה גילון פרוס נגדה כמשפטם, ראיתי בעיני אדם נכנס אצלי והשתוממתי ואמר כי אני משה בן הקאי. הקאי אז שמו היה יהושע כהן דנוצ'י. אומר לך אבי שיש כאן קצת לגרונזים, כן, לגרונזים, שהם קאט פרנק, שהם קאט פרנק מסון, כן, פרנק מסון, אם מותר להורגם. וזה בסוד גדול. תשיב לי אתה, כך, מתבקש העידה להשיב. ובשומעי, ממשיך הלחידה, עמדתי מרעיד, אמרתי לו, דיני נפשות אתה שואל ממני, ואני שוכב על המיטה. ערף ואגיד עליך, תאמר לאביך שוודאי אסור להורגם, אף להוראת שעה, כי לא ידוע אם איסור בדבר, והם אומרים שאינם נגד דת משה וישראל, וזה יהיה כמו קומדיה. אחד, שוודאי אני מודה שאף לקומדיה אסור, וכל שכן זה, אבל לרודפם עד להריגה חס וחלילה. וידעתי, ממשיך החידה, שגיחורה, כן, לא הופתע מקיומם של, של הבונים החופשיים, כן, וידעתי אם כך, כי אחר יציאתי התעללו בהם ומסרום למלכות וכם דומה שהורכו והפעילו מהם. בין 1785 ל-1787, המקורות מספרים על בואם של לפחות 6 בונים מוסלמים, כן, לצרפת, לפי כל הסימנים, כן, מדובר במומרים ממוצא נוצרי, אחד מהם, שמו מוחמד שלבי, שהיה רב חובל במקצועו, נתקל בסירובם של הבונים של נאנט לארח אותו, בטענה שהוא מוסלמי. וזאת למרות שהציג בפניהם תעודה המעידה על קבלתו לארגון בג'יברלטר, כפי שגם המסדר בלונדון כן אישר. ראשי הגרנד אוריון הצרפתי, כן, בפריז, נזפו באנשי נאנט, וכעבור מספר חודשים אנחנו נתקלים עוד באותו אדם, הפעם בדרום צרפת בקרקסון, והפעם הוא כן מקבל את עזרתם של הבונים המקומיים, מה שיאפשר לו להמשיך במסעו, לאחר שהשתתף כמובן בטקסי הלשכה המארחת, צעד על שולחנה ונרשם בפרוטוקולים של הישיבות שלו. כמו עמיתיהם המוסלמים, גם הבונים היהודים הראשונים מאלג'יריה נמנו עם היסודות המכובדים של הקהילה. מדובר בבני משפחת דוראן ובוז'נה, המפורסמות, שהתחלפו ביניהם בתפקיד המוקדם או הנגיד, ואשר בזכות קשריהם הענפים עם איטליה, צרפת ובריטניה, תפסו מקום מרכזי בשכר הימי של אלג'יר. מה שהעתיד היה לספח את משפחת דוראן ואת הבי של אלג'יר עצמו, שהיה שותפם בעסקים, בפרשת החוף של ממשלת צרפת. פרשה מאוד סבוכה, שגרמה בסופו של חשבון לפלישה הצרפתית אלג'יריה ב-1830, לאחר שהקונסול הצרפתי חטף כנראה, כן, מכת מניפה, או יש כאלה אומרים סתירה, מהבי המסכן שבא לבקש את כספו. אחרי 30 שנה, של עיכובים וחיות בפרק. מסתבר איפה שהבנייה החופשית באלג'יריה הייתה בשלב מוגזם זה, כלומר עד לכיבוש בצרפת, עניינם של יחידים בודדים בלבד, אף מיוחסתו. המצב שונה בהרבה בתוניסיה, הקדם קולוניאלית. שם הבנייה החופשית הכתה שורשים הרבה זמן לפני 1881, כאשר המסדרים השונים של צרפת, איטליה ואנגליה התחרו ביניהם
למי יזכה ליותר ייצוג בתוניסיה, שעברה כאמור שינויים מרחיקי לכת בכל התחומים בשנים שקדמו לפרוטקטורט הצרפתי. בתחרות הזאת ידם שהצרפתים הייתה על העליונה עוד בתחילת שנות ה-20, שם הסוחרים ובעלי ספינות בתוניסיה התארגנו בלשכה שבחרה בשם החברים הנאמנים לנפוליאון הגדול, שהייתה שלוחה של לשכה ממרסל. לצדה פעלו באותו זמן שתי שפות איטלקיות, ואכן ב-1837 עוד לשכה שלישית בשם לזרפון שוויזי בקרטאז', הילדים הנבחרים של קרטאגו. אבל הגדולה מכולן הייתה לשכת הפרסלרוס, ששליש מחבריה היו יהודים, ושם בין מייסדיה אנחנו מוצאים אנשים מאוד ידועים כמו אברהם לומברוזוב ואחרים. למעשה כשעוברים על רשימת מה שמזכיר, מה שמצא מר יצחק גרשון לגבי תנג'ים, כשעוברים על רשימת החברים, זה אפשר לומר שזה היה הרוזו, כן, של החברה היהודית התוניסאית, כן, של אותה שנה. אחרי תוניס, כן, הדונים החופשיים גם הקימו, כן, לשכות בסוסה, ביזה, ספק, גדר, מונסטיר, ובכל מקום, כן, אנחנו מוצאים יהודים רבים. ב-1879 אף נעשה ניסיון לאחד בין כל הבונים החופשיים התוניסאים, יהודים, מוסלמים ואירופים, במסדר משותף, שאמור היה להיקרא גרנד אוריון התוניסי, לפי המתכונת שהייתה כבר קיימת ומקובלת במצרים, כן, של אותם שנים. היוזמה נכשלה בגלל חילוקי הדעות בין האיטלקים לצרפתים. אך על הדינמיות של הבנייה החופשית התוניסאית תעיד העובדה שב-1857 כל חברי הארגון נתנו חלק מאוד פעיל, כן, בהפגנות ובסערה הדיפלומטית שפקדה את תוניס לאחר הוצאתו להורג של העגלון היהודי בתוספס. בתגובה פנו הבונים החופשיים יחד עם גורמים אחרים לנפוליאון השלישי, שציווה, כן, על המפקד, כן, של השייטת, של שייטת על הים התיכון, כן, לצאת לכיוון תוניס ולאלץ את הבאי לקיים בארצו את עקרונות החאטי ומיון העות'מאני. לפיהן הובטח שוויון זכויות לכל הנתונים ללא הבדל דת או לאום. ואכן זה מה שקרה. כן, ב-9 בספטמבר 1957 פרסם הבאי מוחמד צדוק את אמנת היסוד המכירה בשוויון הזכויות בין כל נתינה והמבטיחה חופש פולחן לכל הדתות, יחד עם ביטול המיסים המיוחדים ששולמו על ידי היהודים. אם כן, אמנציפציה משפטית לכל דבר, כן, שהבונים החופשיים תרמו לה בלי כל ספק. הרי חשש אש אז שמה יקרה לארצו, מה שקרה לאלג'יריה השכנה, שנכנסה לשתף אותם, כן, על ידי צרפת ב-1836. ואין ספק שהכיבוש הצרפתי של אלג'יריה נתן דחיפה עצומה, כן, לבונים החופשיים במקום. נעשה בכל מקום, אלא הגיעו החיילים הצרפתים, הוקמו לשכות שלהם, לשכות של הבונים, באלג'יר כבר ב-1031 ועד 1836, כן, בכל הערים הגדולות, כן, של אלג'יריה, ואנחנו כבר רואים בעיר בוהן, למשל, נוחותו של יהודי בשם פייר לוי, שכנראה בא מצרפת. בין הבונים החופשיים הידועים, כן, בצרפת, היה גנרל ביז'ו, המצביא הדגול שהביס את האמיר עבד אל-קאדר ב-1844 והביא למעשה להשלמת הכיבוש של אלג'יריה. לאחר כניעתו ויציאתו לגלות בסוריה, הצטרף האמיר עבד אל-קאדר לבונים החופשיים והפך לידיד קרוב של צרפת בנדבר. עבד אל-קאדר לא היה מקרה יחיד. הזכרתי את עבד אל-עזיז, הזכרתי גם את מוחמד החמישי, כן, באימפריה העות'מאנית, אבל יש לנו גם עוד מקרה, זה כוונתי למלך המרוקאי המודח, אולי חפיז, שהודח בכיסאו, שהוגלה על ידי הצרפתים ב-1912. הוא עבר גלגול דומה לזה של האמיר. מולאי חביב היה ידוע, כן,
בזיקתו החזקה לאסלאם, אבל הוא הצטרף, כן, ב-1921 לרונים החופשיים הספרדים קודם כל, והחלקה הצרפתים, כשאת האחרים כמר, כן, הוא בילה בשקט, כן, באזור פריז, הודות לפנסיה צנועה מטעם הממשלה. נחזור לביז'וט. זיקתו לרונים החופשיים לא מתנה את איבתו הגלויה ליהודים, שסיפרו אותו בפרשת שחיתות שהייתה, שהכתה גלים בזמנו. להפך, בתחילת שנות ה-40, כאשר נדונה שאלת מעמדם המשפטי החדש של יהודי אלג'יריה ועתידם הפוליטי, ביז'ו דרש במפגיע לגרשם בתחומי המושבות. אמת, הוא היה מאוד חריג בעמדתו האנטי-יהודית הקיצונית בקרב הרבנים החופשיים, שכן חברי הארגון תמכו בקידומם של היהודים ובהשפעת מעמדם לזה של היהודים בצרפת. מה עוד שבין אחיהם הפריסאים הדגולים ישב פוליטיקאי יהודי דגול שטיפס וזו אחר זו ב-33 הדרגות הגבוהות של הבנייה החופשית הצרפתית, הלא הוא אדולף קניוט, שהחל מ-1845 שם לו כמטרה להוציא את יהודי אלג'יריה כדבריו מעבדות מצרים. כלומר, ממעדם הילידי הבזוי לאולופכם לאזרחים צרפתים בבוא הזמן ב-1870. קרמיו, סליחה, שמאוחר יותר גם נבחר להיות נשיא קליח, הוא גם השתמש, כן, בקשריו עם הבונים החופשיים, התוכקיים, ביניהם מתחת פשט. כדי לקדם את פתיחתם של בתי ספר חדשים מטעם האליאנס, מטעם קיח ורחב האימפריה. דעתו של קרניון הייתה שאם צרפת תקדם ראשונים את היהודים, אז המוסלמים ישחקו אחריהם ואלה ישתלבו בתוך החברה הקולוניאלית הצרפתית ויבטאו בשל כך על ייחודם הדתי. אין צורך לומר שלא כל התנועה, כל האירופים של אלג'יריה, תמכו בתפיסה הזו, כולל הבונים החופשיים. הבונים החופשיים חשבו להפך, שמה צירופם של יהודים רבים לתוך הארגון שלהם ירחיק מהם את המוסלמים. ואכן מעט מאוד יהודים ומוסלמים עמדו בתור בשנים הראשונות של הכיבוש הצרפתי כדי להתקבל לארגון של הבונים החופשיים. היחידים מבין היהודים שבאו בחשבון היו התורגמנים הצבאיים, קבוצה אגב שלא זכתה עדיין למחקר היסטורי מקיף, אנשי צבא יהודים שמילאו תפקידים אזרחיים במהותם ושלא כולם נולדו באלג'יריה ולפיכך לא תמיד גילו מחויבות רבה כלפי מנהגיה וערכיה של קהילה. זה היה המקרה של עמנואל נהון, היהודי הילידי הראשון שהתקבל ללשכת האוניון האפריקן של אורן. הוא נולד בטטואן שבמרוקו ב-1814. בגיל 16 הוא עבר לאלג'יריה והצטרף, כן, לגדוד הזוואב, כן, החיילים המוסלמים של הצבא הצרפתי, בתור תורגמן צבאי. בשל התנהגותו המופתית בשדה הקרב הוא זכה למדליית לגיון הכבוד יחד עם האזרחות הצרפתית. לאחר הרפורמה של הארגון הקהילתי היהודי ב-1845, הוא מונה לראשות הקונסיסטואר של אורן. כשלמחייתו למעשה הוא פתח אולפן להוראת השפה הערבית לחיילים ולקצינים. כישורים שלפי כל הדעות לא הרשימו במיוחד את היהודים, את יהודי עירו, שראו בו נטע זר, שאפילו אדם מאוד מסוכן לעתיד הקהילה, במיוחד לאחר שיזם את הריסתם של בתי כנסת הישנים והקיימים ובניית בית כנסת מרכזי אחד חדש במקומה. הקהילה התקוממה נגדו וגרמה לסיפוקו ולעזיבתו את הראשונה. נהון חזר לעיר עולתו, טטואן, ומשם הוא עבר לאלג'רי זירס בתור מזכיר בקונסוליה הצרפתית. לאחר שהיא הקצרה באלג'רי זירס הוא חזר סופית ב-1860 לטטואן, שם השתתף
לפתיחת בית הספר הראשון של קייב, וכן בהקמת הלשכה הראשונה של הבונים, כפי ששמענו עליה בבית אנג'יר, יחד כן, עם בן עירו חיים בן שימול הבנקאי ועורך העיתון לורדי במרוק, שיצא לאור גם כן בית אנג'יר. ביוזמתו של בן שימון הוקם ב-1910, הגרנד אוריון דו מרוק, לכן כמו המתכונת המצרית או הטוניסאית שנכשלה, שייחד מספר לשכות שפעלו בצפון מרוקו, ביניהם אל-מגרב אל-אקצא, סולטניה, אוניו איבר אל-פרגנה ועוד כל מיני לשכות שמר יצחק גרשון הזכיר כבר בהרצאה. בטנג'יר התפשטו הבונים החופשיים, כפי ששמענו כבר, כן, לערים נוספות במרוקו, ב-30 השנים שקדמו לכיבוש הצרפתי והספרדי של הממלכה. המנהלים והמורים של קייח היו בין המצטרפים הראשונים, והם למעשה שהובילו את הבנייה החופשית לערי הפנים של מרוקו, הם ונציגים בולטים של החברה, של החברות והבנקים האירופיים, שמספרם הלך ותפח בקרב הבונים החופשיים ככל שאנחנו מתקרבים לעידן הקולוניאלי. על רקע זה הוקמה בטנג'יר ב-1891 לנובל וולוביליס, גם עליה השמענו, ומספר שנים לאחר מכן לנובל תמוסיגר בצווירה במוגדו, שמות כמו לנובל קרטאז' בטוניס, שהיו בעלי קונוטציה ברורה המצביעה על האוריינטציה החדשה של הבונים החופשיים, שמעתה הפכו לחלק אינטגרלי של הממסד הקולוניאלי, ובתור שכאלה לחוט החנית של המיסיון סידנטיס והשליחות המתרבטת של צרפת בקרב הילדים. כך למשל לשכת הפאר והשאויה, שהוקמה ב-1910, הגדירה את הכיבוש הצרפתי הממשמש ובא. צרפת, להגיע למרוקו, תביא עמה לא רק את התנאים לפיתוח חומרי וטכנולוגי של הממלכה, אלא גם את האמצעים למלחמה במחלות ובמוות. את בתי החולים שלה, את רופאיה ואת חיסוניה, משימתה תהיה גם לחסל את הרודנות, את הניצול של האדם על ידי זולתו, את הבורות והאמונות התפלות, וגם כדי להבטיח את קידומו של החינוך וניצחון החשיבה הרציונלית. לשכה זו, כמו במרבית הלשכות שקמו במרוקו עד תחילת שנות ה-20, השתייכו למסדר הגרנד אוריון פרנס, שמאז שנות ה-80 הסיר ממסמכה כל התייחסות הארכיטקט העליון של היקום והפך לחילוני קיצוני במובן הצרפתי של המילה, לעומת הגרנד לוג' דה פרנס, ששמרה על האופי הדאיסטי המקורי של הבנייה החופשית ומשכה בשל כך אליה יותר יהודים ומוסלמים. הראשון שהתחיל בכך היה אדם בשם אליזביל, דמות מוכרת בקרב חוקרי מוגדור. הוא נולד בקונסטנטין ב-1843 והוסמך אצל הבונים החופשיים של אלג'יר ב-1871. לאחר שקיבל את האזרחות הצרפתית, כן הוא הגיע למרוקו בתור עוזרו הפוליטי של הקונסול הצרפתי במרוקו. ובתוקף תפקידו הוא היה בן מארחיו ב-1884 של האב שאר בפוקו, שיצא ב-1886 לסיורו המפורסם ברחבי מרוקו, כשהוא מחופש לרב מקומי ובלוויית הרב האמיתי אברהם מודחה את הביסור. שנתיים לאחר מכן, לאחר שהתעלמן מאשתו הצרפתיה, זרביב התנצר וקיבל לידיו את הסניף המרוקאי של המיסיון הפרוטסטנטי של ה-London Society for Promoting of Christianity Among Jews, במקומו של המומר גינזבורג. זרביב שהוסיף לשמוע פרטית כעת את תיאודור, וזכה לאהדה רבה בקרב המושבה האירופית, ייסד ב-1916 את החברה הגיאוגרפית המרוקאית, ובערוב ימיו הוא הקים את לשכת וודרו וילסון מטעם הגרנד לוג', שאכן משכה יותר יהודים ומוסלמים מאשר הנובל תמוסיגה שהשתייכה לגרנד אוריון פרנס. ליד שני מסדרים צרפתים אלה התקיים במרוקו עוד מסדר, המזרח הגדול הצרפתי, כפי שאמרנו עליו, שהיה פעיל במיוחד בטנג'יר ובכל אחד מהערים הגדולות של מרוקו הספרדית, כמו לרש, הקסאר, הסילאן, הדור, שישרון וטטואן.
שלושת מבין בחירי התנועה הלאומית המרוקאית הצטרפו בתחילת שנות ה-30 ללשכת אטלנטיקה. אלה היו אלחלק פורס, אדסלם בנונה ותמי אלווזני. הם קיבלו להגיע דרך הבונים החופשיים אל ראשי הרפובליקאים הספרדים, אך כאשר פרנקו השתלט על מרוקו הספרדית, הם פנו עורף לאידיאלים של הבנייה החופשית והפכו לידידיה הקרובים של גרמניה הנאצית במערך. מצד אחר, או כפי ששמענו בהרצאה, הלשכות הספרדיות הצטיינו בייצוג מאוד גבוה של יהודים, ועל חשיבותם תעיד העובדה של כמה לשכות ניתנו אף שמות של בונים יהודים דגולים כמו לשכת לומברוזו בששפואן או לשכת דוקטור שמואל גטה, עליו שמענו קודם. לשכה זו עברה בתחילה שנות ה-20 לקזבלנקה, לצידה של עוד לשכה שבראשה עמד אח יהודי בשם אזמרוס. יותר מכולם השתמשו הבונים הספרדים ברשת המנהלים של קיאר, ובידודו של מר ברנשוויק, אני מניח שמדבר בעליו של ז'ול, כדי לחדור לערי הפנים כמו מרקש בסיועו של המנהל פלקון, למוגדור בעזרת מחוז טולדנו, ולפס ביוזמתו של האח קדוש. נשאלת כמובן השאלה למה יהודים כה רבים נמשכו לבונים החופשיים. התשובה מורכבת. בשלב זה אציין רק שהבונים החופשיים היוו קבוצת לחץ בעלת השפעה רבה בשלוש ארצות המאגרב ובמרוקו במיוחד. אנשיהם ייסדו או היו הבעלים של רוב עיתוני הממלכה, החל מהעיתון המאגרב אל-אקצא והרבי במרוקו שהוזכר קודם בסוף ה-19, וכלה בשני היומנים המפורסמים בתקופת הפרוטקטורט, לוויז'י מרוקן ולפי מרוקן. הבונים גם עמדו בראש רוב לשכות המסחר והחקלאות, וגם בהנהגת ארגוני צדקה וזכויות אדם רבים. ייצוגם לא היה מבוטל כלל וכלל במנהל הקולוניאלי של שלוש שנים. כאמור, תפיסת העולם הקולוניאלית של הבונים החופשיים שהשתייכו לממסד של גרנד אוריון בפרנס השתנתה מאז שנות ה-80 של המאה ה-19. ניתן לייחס את השינוי הזה בין היתר לתמורות מרחיקות הלכת שהתחוללו בצרפת מאז כינונה של הרפובליקה השלישית, בין היתר לקיטוב ההולך והעמיק בין הימין לשמאל, להשלכות של פרשת דרייפוס, וגם לתחילת המרוץ בין המעצמות על ההשתלטות על אפריקה, השתלטות שלוותה בהגברת ההתיישבות האירופית בשטחי הכיבוש החדשים ובריבוי העימותים הצבאיים עם התושבים המוסלמים המקומיים. עד לשלב זה נטו הבונים החופשיים להצדיק את הכיבוש הצרפתי של אלג'יריה במושגים הומניטריים של אחווה בין עמים וקידום הסיביליזציה האירופית. וכשהם מתייחסים למתיישבים האירופיים, בגבי אחד מראשונים ב-1842, כמעין אבן יסוד לבניית המקדש בו כל עמי העולם יהיו מפירות האחווה האוניברסלית. והילדים התחנכו בו להיות בני אדם לפי חוקי האידיאלים. הם לא ראו איפה סתירה כלשהי בין האידיאלים שלהם לבין ההתיישבות הלבנה, כיוון שהמתיישבים נועדו להפיץ את אור הסיביליזציה בתוך אוכלוסייה שחיה בים של פיזור, אני מצטט כמובן, חושך וברור. לפיכך, הציגה הבנייה החופשית את עצמה כמי שנתנה לידה את לפיד החירות והמדע מול הברבריות, כדובר אחד השירים של חברי לשכת בליזר של המחירות. כמו השלטונות הצרפתים עצמם, גם הבונים החופשיים האלג'יריים נטו להבחין בין קטגוריות שונות בתוך אוכלוסיית הילדים. להוציא את היהודים שהיו קבוצה נפרדת, הם הבחינו בין המאורים, תושבי הערים, עליהם הסתכלו בבוז, לבין הערבים, במרכאות, הכוללים גם את הקבילים הברברים שישבו בכפרים או בספר המדברי, להם ייחסו תכונות אופי חיוביות ביותר. ובתור שכאלה, הם נחשבו על אדם לראויים להתקבל לבונים החופשיים, בתנאי כמובן שיתחילו לדבר צרפתית דוגמת היהודים והשחורים שעשו זאת לפני. ההנחה הייתה שלאחר שהבנייה החופשית תקפה שורשים בקרב הערבים המוסלמים, עתיד אלג'יריה הקולוניאלית נפתח לנצח,
ובתוך כך יקודם גם השילוב של המושבה בתוך צרפת מצד אחד, והמיזוג של כל תושבי אלג'יריה לעם חדש אחד, מנצחים ומנצחים צרפתים, ספרדים, ערבים, קבילים, מאורים ויהודים. אסימילציה של ממש, בשנתה הקלאסית, כפי שהאבות הקולוניאליזם הצרפתי חלמו על המאה ומתמיד. על רקע זה החלו כמה שפות אלג'יראיות לחשוב על הדרכים לקדם את כניסתם של המועמדים המוסלמים לתוכם. היו כאלה למשל שהציעו לפתוח סדנאות מיוחדות עבור האחים המוסלמים עם דמי חברות מוזלים, ושבהם הדיונים התנהלו בערבית ולא בצרפתית, עד דרגה מסוימת לתוכם. אחת השפות של פיליפוויל למשל, אף נסחה ב-1862 ברכה מיוחדת בזו הלשון להקראה למתיחת כל ישיבה. ארכיטקט עליון של כל העולמות, אל יחיד וכל יכול, יהיה אשר יהיה שמך על אדמות, אם זה אללה או ירווה, אתה אבינו ואב כל היקום, יהיה שמך ברוך 1,000 פעם. אף שנתת לכל אחד מאיתנו נשמה ונצח, המאפשרת לנו לעמוד בתלאות החיים על אדמות. אנחנו גם מודים לך אשר ארת את עינינו לקבל באמצעות הבריאה החופשית את החוק העליון של אחווה בין בני אדם, ומתפללים בפניך שתזרז את הגשמתו בכל זאת. אלא שהברכה הנחמדה הזאת נשארה כאבן שלא הופכין במחטפי הבריאה החופשית של אלג'יריה. כי למרות כל המאמצים, ההיענות של המוסלמים הייתה ונשארה מאוד צנועה. לכל היתר, לכל היתר 37 חברים מתוך 400 עד 800 של כלל הבונים החופשים באלג'יריה בין השנים 1843-1875. כצפוי, רוב רובם של האחים המוסלמים היו אנשי צבא, בעלי נכסים, פקידי ממשל זוטרים ובעלי מלאכה בודדים, ביניהם אנחנו מוצאים בעל איטיז אחד וגם אימם אחד, ומביא בג'איה, כן, בשנת 1800. המאמצים להגדיל את מספר האחים המוסלמים נחלש בסוף המאה ה-19, הן בעקבות המרד הקבילי של 1871 שזעזע את המושבה, והן כאמור לאור האוריינטציה החדשה של הבונים החופשיים עצמם, חברי הגרוטו-יורטון, שדגלו כעת בחידוניות צרופה עד כדי השמטה כל אזכור של הארכיטקט העליון שלהם. המיזוג של הילדים בתוך החברה הצרפתית ירד מהפרק, ויותר מתמיד, האסלאם והערבי הצטיירו כעת כאויביה של צרפת, עמה ותרבותה. הערבי הוא האויב, הערבי שונא את הצרפתי ואת הנוצרי, לא עליו אנחנו צריכים להגן אלא על המתיישב, יחיד אחד האחים הבכירים של אלג'יר ב-1881. אין פלא אפוא שהייתה ירידה דרסטית במספר המועמדים המוסלמים. הארגונים החופשיים הפכו כעת לארגון המורכב כולו, כולו או רובו מנוצרים ועם מעט יהודים. הפרוטוקולים של האוניון האפריקן, למשל של אלג'יר, מציינים ב-1884 שם של אח מוסלמי אחד בלבד, שלושה בלבד אותה שנה בקרב לשכת בליזר וקונסטנטין אף לא אחד. לעומת זאת בפיליפוויל השכנה ישנו חבר מוסלמי אחד, כן, ב-1901, הנושא שם מאוד מפורסם, זהו נכדו של האמיר עבד אל-קאדר, שהיה איש דת וקאדי במקצועו, אשר זכה להרבה כבוד בגלל ייחוסו בקרב אנשי השלטון. מאוחר יותר, הבונים החופשיים ביטאו בזו הלשון את צירופם, את הסתייגותם מצירוף הילדים. הבונים החופשיים הם אומנם בעד הצטרפותם של הילדים ושורותיהם, אך הם אמיצים ללשכת, ללשכות ולסדנאות, לנקוט במידה במרב הזהירות. הם דורשים שתיבדקנה בדקדקנות תכונות הנפש והלב של המועמדים הילדים, בהתייחס לעובדה שתכונות נסגרות נהדרות בדרך כלל מהמנותרות של בתי המוסלמים. ומה בקשר לילדים? למרות כל הקשיים שיוזכרו בהמשך, הם שמרו על ייצוג יחסית גבוה במשך כל השנים, והן כמעט תשכה בערים הגדולות של אלג'יריה, שבה לא היה אף יהודי או יותר. האוניון האפריקן, שאורן למשל מנתה ב-1870
122 חרדים, מתוכם שישה יהודים. אך לא מוסלמים. הבליזר של אלג'יר, ב-1884, 114, מתוכם עשרה יהודים. וב-1891, 141, מתוכם 15. ומ-1875, יהודים היו פעילים ב-15 לשכות. ובכמה מהן, בדומה למה שהיה בתוניסיה ובמרוקו, מספר יהודים הגיעו לדרגות מאוד גבוהות. כך למשל, בקונסטנטין עמד בראש לשכת סן דאסון דה פול ב-1856, יהודי בשם אלעזר כהן, שנשא בתואר בן ערב, יליד קורפו ב-1804, שהגיע לאלג'יריה ב-1839 והשתתף בכיבוש העיר. לאחר שהציל מצווה כמה מחבריו, וגם הצטיין לאחר מכן בחלוקת תרופות ומצרכי מזון לנפגעים מוסלמים במגפת הכולרה של 1889. הוא התקבל בזרוחות תרופות ללשכה המקומית של הבנים. יצוין שבלשכות בודדות בלבד ישבו יהודים ומוסלמים יחד, מה שמעיד בסופו של דבר על תרומתם הכמעט אפסית של הבנים החופשיים לקירוב הלבבות בין יהודים לבין מוסלמים. כידוע, בעבר זמן רב אחרי פרסום פקודת קרמיו ב-1870 וגל גואה של פרעות ומהומות אנטישמיות שטף את אלג'יריה. אנטישמיות חילונית לכל דבר שהקיפה את כל חלקי האוכלוסייה האירופית של המושבה ושמושתתת הייתה השלילת זכותם של היהודים להיות צרפתים על פי פקודת קרמיו. לדעתם של האנטישמים שהתארגלו בעשרות ליגות אנטי-יהודיות וחרשו על עשרות עיתוני המושבה, היהודים הם ילידים מובהקים, יותר נכון ערבים בני דת משה, שאינם ראויים לקרב בשל כך צרפתים. עצם אזרוחם פגע בעצם באחד היסודות הבסיסיים של הסדר הקולוניאלי, ההפרדה הפוליטית-תרבותית החברתית המוחלטת בין המיעוט הקולוניאלי השליט, כלומר, היסוד האירופי של החברה, לבין המוני הנשלטים ממוצא מקומי, שהיו שונים גם מבחינה דתית מאדוני הארץ הצרפתית. משום כך, קידומו של היהודי היה בגדר חטא בל יכופר, או פגיעה חסרת תקנה בסדרי העולם המקובלים והמקודשים בכל חברה קולוניאלית מאז ימי רומא העתיקה. כמו כן, בדומה לאנטישמיות הצרפתית, עד לפרוץ פרשת דרייפוס, האנטישמיות האלג'יראית הסתכלה על עצמה כעל תנועה שמאלנית מתקדמת. והתנועה היו בעיני עצמם גלגול ים תיכוני של העם הפריסאי שיצא בהמונה ב-1789 להפיל את הבסטיליה. וכן המהפכה הצרפתית על כל דימוייה ושמאליה הייתה האירוע ההיסטורי והידיעה שהאנטישמים האלג'יראים אהבו לקשור את עצמם אליו. לפיכך ולמרבה ההפתעה הבונים החופשיים במתכונתם החילונית החדשה היו בין הראשונים שהציתו את התבערה האנטי-יהודית בשם החילוניות והאנטי-קלריקליות. ואכן בין המסיתים הקיצוניים נגד היהודים עמד עורך הרב נשגב של קונסטנטין וציר בית הנבחרים אמיל מורינו, שעמד בראש לשכת אחדות וקדמה בעיר. הוא זה שיזם את הוצאת האחים היהודים מלשכתו והמליץ על סילוקם מכל הלשכות של הבנייה החופשית במושב. בנוסף לביטול פקודת קרמיו הוא גם דרש את סילוק הפקידים היהודים מהמינהל הציבורי, הרחקת החולים היהודים מבתי החולים העירוניים ואפילו את גירוש התלמידים היהודים ממוסדות החינוך הציבורי. ערוותו ליהודים הייתה כה קיצונית, כן שהוא חשב להחזיר לעירו את החינוך את החינוך הכנסייתי, כן, במקום החינוך החילוני. בצורה זו הוא חשב שניתן לסלק את העול לעול, לחסום את הכניסה של היהודים בבתי הכנסת, בבתי הספר. מורינו לא היה הבונה החופשי היחיד בעמדתו האנטישמית. גם ביובן, הלשכה המקומית של האיחוד האפריקני, הניו אפריקן, תקפה קשות את היהודים ואת ראש הקונסיסטוריה המחוזית, שמעון קנוי, שגילם בעיני הבונים החופשיים את שיא השחיתות והקלריקליות היהודית. עם הרחבת העימות בין הימין לשמאל בצרפת על רקע פרשת דרייפוס, התחברו הקולות שביקשו מהבונים החופשיים האלג'יראים לשנות כיוון ולהפסיק לשתף פעולה עם אדואר ברימו,
שייצג את האנטישמיות הימנית קלריקלית בפרלמנט הצרפתי ומחוץ לארץ. לאחר ויכוחים סוערים הוציא הגרנד אורדר דה פרנס משורותיו בספטמבר 1899 את ההשלכות הנבואות ורעיונות היהודים. ההחלטה יושמה מהר באלג'יריה והתקבלה על ידי רוב ההשלכות המוטומיות שנטשו אפוא את החוגים האנטישמיים שהמשיכו לשלוט במושבה עד תחילת המאה ה-20. מורינו עצמו הושעה באופן זמני מחברותו כן, באוניון פרוגרס, אך עתיד היה לחזור לסורות כעבור מספר שנים. בתגובה כן, הקימו האנטישמים האלג'יריים ארגון בוני חופשי לעומתי, אליו קראו בשם המערב הגדול של צרפת, הגרנד אוקסידור דה פרנס, ובין מטרותיו הייתה שהארגון לא יקבל לשורותיו לקבל שירותיו כל צרפתי ולא הבדל דת פוליטית להוציא יהודים אף אם המירו את דתם לנצרות. הארגון גם מודיע על אופיו האנטי-יהודי ומטרתו לשחרר את הצרפתים ואת האומה הצרפתית מעולם של היהודים החולשים על כל התוצר הלאומי הצרפתי. ובסוף הארגון מבקש לאסור על כניסת היהודים למשרות ציבוריות כלשהן כשלה מכין לקראת ביטול אזרחותם לצרפת. כפי שניתן לנחש, המשבר האנטי-יהודי, כך קוראים לאירועים שהוזכרו בסיפור ההיסטורי, גרם לזעזוע עמוק בקרב הקהילה. לפחות עד למלחמת העולם הראשונה, שסיפקה ליהודי אלג'יריה את ההזדמנות הנכספת למות במאותיהם בעד המולדת הצרפתית, ולסתום על ידי כך את פיותיהם של האנטישמים, שלפני כן טענו בין היתר נגדם שלא הקיזו מספיק את דמם כדי לזכות באזרחות צרפתית. במקביל התרופף הקשר בין היהודים לבין הבונים החופשיים, אם כי לא חדל לגמרי. מה עוד שבין שתי מלחמות העולם החלו לקום באלג'יריה כמו בשתי שכנותיה, יותר בתוניסיה ואלג'יריה ופחות במרוקו, מסגרות פוליטיות חדשות, דוגמת המפלגה הסוציאליסטית והמפלגה הקומוניסטית, שאמורות היו לחבר בין אוכלוסיות שלוש הטריטוריות, ושגם הן חרטו על דגלן את המאבק למען הקדמה, הסולידריות והחילוניות שהיו מסימני ההיכר הבלעדיים של הבונים החופשיים. אולם יותר מכל אלה, מה שגרם בסופו של דבר לצמצום ההשפעה של הבונים החופשיים בין שתי מלחמות העולם, הייתה ההחלטה שהצטיירו יותר ויותר כחלק מהממסד הקולוניאלי. ולפיכך, ככל שהלאומיות הצפון אפריקאית התעצמה, וכך פחת מספר הבונים החופשיים המוסלמים. בתוניסיה, הבונים מבין הבונים בין המוסלמים שנשארו, חוץ מהיהודים כמובן, והמשיכו בפעילותם, היו מורים או אנשי מחזן אחדים, כמו מוחמד סלאח מזאלי וסלאח א-דין בקוש, שנמנו עם יריביו של חביב בורגיבה, והודות לכך נבחרו על ידי הצרפתים לכהן לממשלת המעבר התוניסאי של תחילת שנות ה-50. הבונים התוניסאים התאמצו עד כמה שניתן להיחלץ מהתדמית הפרו-קולוניאלי שדרכה בהם ולשמור על מרחק מסוים ביחס הקולוניאלי לצרפת. כך למשל, הם הצטייגו מאוד משני האירועים המרכזיים בעלי מטען קולוניאליסטי בוטה שהתקיימו בשנות ה-30, חגיגות 100 שנה לכיבוש אלג'יריה ופתיחת הקונגרס היוקריסטי בתוניס שפגעו ברגשותיהם הלאומיים והדתיים של המוסלמים. אבל הם לא הפכו בשל כך לחסידי העצמאות של תוניסיה, בדומה לקומוניסטים המקומיים, כי הם התנגדו עד אחרי מלחמת העולם השנייה בכל הצעה להעניק עצמאות לתוניסיה, וכל מה שהיו מוכנים אליו הייתה הבטחת מידה מסוימת של דמוקרטיזציה של השלטון הצרפתי במקום. ואת כניסתם של שני הפרוטקטורט, התוניסאי והמרוקאי, לתוך האוניון פרנסז, גוף וירטואלי שאמור היה לשמש כמעין קומנוולת צרפתי, אותו הגה הממשל הבלאריסט אחרי המלחמה, על מנת לשמור על שלמותה של האימפריה הצרפתית. עברונם הפוליטי של הבונים החופשיים לא היה פחות חמור במרוקו מאשר בתוניסיה. אמנם במרוקו הם סייעו לסילוקו של הגנרל יוטה מהנציבות הכללית בגלל דעותיו הפרו-מונרכיות ויחסו האוהד לאסלאם המרוקאי. הם גם ביקרו קשות את הפעילות של המיסיון בקרב האוכלוסייה הברברית. יחד עם זאת, בגלל חילוניותם המקצועית
הם גרמו לאחד המשברים המסוכנים ביותר שידע הפרוטקטורט המרוקאי הגדול. אנשיהם שמילאו את משרדי הנציבות בתקופת סטג, הם שעודדו את מדיניות ההפרד ומשול בין הערבים לברברים, ותוך כך הכשירו את הקרקע לפרסום במאי 1933 של הצו הברברי האומלל, שאפשר עקרונית לברברים להישפט לפי המנהג השלטי הקדום ולא לפי חוקי האסלאם. על רקע הגברת הפעילות המסתורנית הנוצרית בקרב האוכלוסייה הערבית, ופרסום דבר התנצרותו של אחד מבניה של משפחה מאוד מפורסמת בפרס, הצו הברברי הציף תבערה גדולה בכל הממלכה, שלוותה מטנג'יר על ידי יהודנו השייח הדרוזי שכיב ארסלן. מבלי שהתכוונו לכך, הבונים החופשים תרמו במו ידיהם לצמיחת התנועה הלאומית המרוקאית, אשר בסיסה עד למלחמת העולם השנייה היה בעיר פס, ואשר הצטיירה בעיני יהודים לפחות כארגון להגנת האסלאם יותר מאשר כארגון לקידום העצמאות שלו. כמוהם, כמו אנשי הממסד הקולוניאלי, הבונים החופשים לא הזדעזעו יותר על המידה ממה שעוללו במו ידיהם. וב-1936, עם העלייה לשלטון של החזית העממית בראשות לאומלו, הם גם התחזקו מאוד, במיוחד לאחר כניסתם למרוקו של עשרות בונים חופשיים ספרדים שברחו מצבא פרנקו, שהשתלט על האזור הצפוני של מרוקו. לאחר התבוסה של צרפת ב-1940, וכינו משטר אישי, לשכות הבונים החופשים חדלו להתקיים דרך שהם נשלחו למחנות מעצר, למחנה בודני של דרום מרוקו ולעיר. יחד עם זאת, נוכחותם במשרדי הנציבות המרוקאית הייתה מספיק חזקה כדי לכבד בחוקי הגזע של משטר אישי ולגרום להשעיית גסומם, ממש עד לערב הפגישה האמריקאית בנובמבר 42. לאחר המלחמה הם אומנם חזרו לפעילות מלאה בכל רחבי צפון אפריקה, אך פתיחת המאבק לעצמאות לא עשתה להם טוב, לא במרוקו ולא בתוניסיה, ופחות מזה באלג'יריה, שם הם הופתעו כמו כולם מעוצמת ההתנגדות הכשרה. בתוניסיה הם ניסו אומנם בסוף שנת 55 להקים לשכה חדשה שנקרא על שם האמיר אל-קאדר, וששפתה הייתה ערבית, אך היא נסגרה כעבור זמן קצר מחוסר עניין ציבורי. ב-1957 בורגיבה הוציאה מחוץ לחוק, וכך עשו השלטונות במרוקו באותה שנה, והשלטונות האלג'יריים ב-1962. כך למעשה נסתר הגולל על ארגון הבונים החופשיים בצפון אפריקה, אשר זיהויו עם השלטון היה ברוכח. ומשום כך תרומתו לקירוב לבבות בין מוסלמים, יהודים ואירופאים הייתה מאוד שולית, שכן תקרת הזכוכית של השלטון הקולוניאלי, הוא לא היה מסוגל לפרוץ. תודה רבה. תודה רבה לפרופסור מיכאל אביטבול על ההרצאה המרתקת ושופעת החידושים הזאת על נושא מצויה כל כך חכמה ומרשימה. אני מתכבד להזמין את נושא מלאפיות לחלק החותם את הערב, ושיהיה קצת... כן, לשיר המסיים, אני אקצר קצת. אני מבקש